לידור, נגד טנא בקדמית כפיר, שלום לידור. שלום, שלום וברכה. מה קורה, מה שלומך? אני בסדר גמור, איך אתם? אנחנו בסדר, וגאים מאוד מאוד בחיילים שנמצאים כל כך הרבה זמן בשירות עבור כולנו. תספר מה התפקיד שלך, מה אתה עושה? התפקיד שלנו בתור טנא זה לדאוג לכשירות של גנרטורים שאנחנו נמצאים פה כבר חודשיים, שלוש בשטח. כן. שדואגים לכל המסביב, רכבים, נגמשים, נשקים, כוונות, כל המסביב שנוגע בזה. אני חושב שעושים פה עבודת קודש לצד כל הלוחמים, דואגים להם לכל מה שאפשר, שיהיו הכי בטוחים, שידעו שהם יכולים לעלות על הכלים ורק לנו הקדימה, בלי פחד. וגם אם הם נתקעים, אנחנו פה בשביל לחלץ אותם במהירות הכי מהירה שיש. מדהים, זה באמת כל כך חשוב. אי אפשר להילחם בלי שאתם עושים את העבודה שלכם הכי טוב שאפשר. ולפעמים גם מסתכנים, נכון? אני מניחה שלאו דווקא כל הכלים שצריכים תיקון באים אליכם, אתם גם נכנסים פנימה. זה ברור, כלי שנתקע הוא כלי שנתקע, הוא לא סתם נתקע. הוא נתקע מפגיעות של האויב, ואנחנו צריכים להגיע לאותו כלי. והאויב לא מבחין בין טנא לבין לוחם לבין רפואה, לוגיסטיקה. הוא רואה אותנו בתור אויב, ואנחנו שם בשביל לטפל ובשביל לדאוג. וכמובן שיש את הלוחמים ששומרים עלינו ודואגים שאנחנו גם נצא בבטחה וגם שומרים על עצמנו, אין ברירה בסוף. אמרתי לך, זה אויב, אנחנו באמצע שטח אויב, ויהיה בסדר. לידור, מי עומד מאחוריך ומנקה שם נשק? תקרא לו עם הנשק. זה... לקרוא לו, בוא חבר, בוא איתנו, בוא רגע. בוא עם הנשק, לא להשאיר זה... שם את הנשק, הלו. הנשק מפורק, הוא באמצע ניקוי. יפה, מי זה לידך? תביא להם. הנשק מפורק. תביא אותו, תראה להם איך הוא. לא, אתה מפורק. יפה. זה חלק אחד. יפה, אז מי לידך? לידינו פה זה לוחם, טירון, שבא לשים איתנו פה יד בהכנות של הקדמית והכל. מה השם שלך? יעקב גרינברג. מאיפה? וואלה, מנקנש עכשיו את הנשק. איפה אתה? אני מנצח יהודה. נצח יהודה, ומאיפה אתה בארץ? אני מודיעין. מודיעין. יפה. כל הכבוד. כל הכבוד. גם ל... כמה זמן הוא בצבא? החבוב? כמה זמן אתה כבר בצבא? וואלה, אני התגייסתי באוגוסט, וואלה, מסלול בייניש. ממשיכים לנצח יהודה, נותנים עם הרבה ערכים אידיאליים, מרגישים בשליחות גדולה. וואלה, שמחה גדולה להיות בצה"ל, במיוחד בתקופה הזאת. מדהים. תקופה של אחדות, תקופה של... באמת, עם ישראל זה השמחה הכי גדולה, שאנחנו נמצאים פה, ועובדים למען כולם, ביחד. עם ישראל חי. יפה, לידור. יפה, כל הכבוד. תראה, אתם חבר'ה מכל מקום, כאילו, אתה מהחימוש, הוא מנצח יהודה, עובדים ביחד כל הזמן, זה באמת מרגש. בסוף אנחנו תבד, אני חושב. זה לא, אין פה, לא מסתכלים מלוחם, מטנא, מזה. כולנו צבא אחד, עוזרים למי שצריך, גם אם זה לא התפקיד שלי, ואני יכול לעזור, זה הכי חשוב, אני חושב. אני מבינה שאבא שלך גם מחיל חימוש. כן, אבא שלי גם היה 27 שנים, אני חושב, בחיל. השתחרר לפני כמה שנים. להגיד לך שהוא לא רוצה לבוא ולזה, הוא רוצה, אבל אין אפשרות כל כך אחרי כל כך הרבה זמן. תסליק אותו איכשהו. אבל בסדר. אז כן, טוב, לידור, לפני שאנחנו נפרדים, גם מסר שלך לעם ישראל וגם משהו לבית, שבטוח צופים בך עכשיו. אני בטוח. עם ישראל הוא עם חזק, הוא עם אחד. הוא גם לפעמים שקצת קשה, הוא תמיד מביט קדימה, ואני חושב שזה הכי חשוב. ומסר לבית זה, אני אוהב אתכם, מתגעגע אליכם, ובעזרת השם ניפגש בקרוב. רב סמל לידור, נגד טנא בקדמת כפיר, תודה רבה שהצטרפת אלינו, השם ישמור עליך. תודה לכם, תודה לכם. ושתהיה שבת שלום.